21, כן. אז באמת, אני קודם כל רוצה לפתוח גם את הדיון הזה לאפשרות, גם למחשבות ושאלות, ככה אם יש מהקהל, גם על הדברים של שוקי, וגם לניר והסרט. כיוון שזמננו קצר, אני ככה, חשבתי שיהיה לנו יותר זמן, ואני אוכל ככה לשאול ככה, את ניר כל מיני דברים, אז אני ככה, אני אולי אדחוס את המחשבה שלי ככה רק באמת לדברים מאוד עיקריים. זאת אומרת, מעבר אני חושבת לשאלת הרקע שבטח גם מסקרנת את כולם, על יוצר שבוחר ספר של יוצר וכל גלגולי נכון, באמת הייצוג שיש לנו כאן ככה מול עינינו, ואם ניר יוכל קצת לדבר על זה, אבל אני כבר אוסיף לזה משהו המשכי לגבי שאלת הטרנספורמציה, שאני חושבת שהיא שאלה שככה הולכת, ככה מלווה אותנו מתחילת היום מהספר, וככה בכל הדברים ששמענו, באמת על האפשרות או אי האפשרות של עריכת טרנספורמציה. כמו בספר, אבל אני רוצה להתייחס דווקא לאינטרפרטציה של ניר לגבי הסרט. הסרט מסתיים בזה שאהרון נכנס למקרר. וזה מעמיד אותנו בפני שאלה, נכון, מאוד גדולה. זאת אומרת, של מה, כן, שוקי אמר, גם למוות יש שפה, שזה כמעט אוקסימורון, נכון, לחשוב על זה. אבל גם פה היה לנו איזה אוקסימורון, כי הוא נכנס למקרר, והוא אומר, אם אני אצליח ועוד 20 שנה, זאת אומרת, אנחנו, וזהו, וזה נגמר. אז הייתי רוצה לא להרחיב את ככה בינתיים את הדיבור על זה, אבל כן להעביר לניר אם הוא יכול לשתף אותנו קצת במחשבות שלו, אותו מי שעשה, אפרופו טרנספורמציה, כן, מספר לסרט. אבל קודם כל, כשאמרת משהו אדמיניסטרטיבי, חשבתי שאת הולכת להגיד רכב שמספרו. את יכולה להיות ספציפית, בגלל שאני המושגים, אני לא בקיא במושגים שלכם, וכאילו אני יודע מה זה טרנספורמציה בגדול, אבל להיות שאלה יותר ברורה מבחינתי, כאילו. אני יכולה להתחיל הרצאה חדשה. בדיוק. אני אגיד את זה בהכי פשוט שבעולם. זאת אומרת, האפשרות של משהו שנתקע, אפרופו כנף העוף התקועה, כן, ראינו את זה באופן מאוד גס וקונקרטי, משהו שהוא תקוע כמו חפץ חד בפנים, ואי אפשר שהוא יעבור עיכול, כן? אי אפשר להקיא אותו, אי אפשר לעכל אותו, אי אפשר להפוך אותו לשום דבר אחר, הוא פשוט שם תקוע. אוקיי? זה משהו שאין לו טרנספורמציה. זאת אומרת, כמו חפץ שתקוע באופן עם זוויות חדות בפנים, ופשוט זהו, מוליך את החיים. או שאנחנו באמת יכולים לעשות איתו, לרכך לו את הקצוות, לעשות לו משהו אחר. וזה בהקשר של סיום? לא, לא ככה. בהקשר של כל התהליך הזה של ההתחרפנות של אהרון. לאן מוליכה ההתפרקות הזו? מה שראינו זה תהליך נכון שאנחנו רואים אותו מתפרק, הולך ומתפרק. אני חושב שקודם כל מבחינת הסיום של הסרט, הסרט בסך הכל מנסה מאוד להיות נאמן לספר. כשהפתרון גם בסרט וגם בספר הוא בידי הקורא או בידי הצופה. זאת אומרת, ההחלטה בעצם, אם אהרון יצא מהמקרר או לא, היא החלטה שלנו. אנחנו צריכים להחליט את זה. מה שאני חשבתי במהלך עשיית הסרט, זה שאני חושב שהוא יצא מהמקרר, אבל עדיין אני רוצה שאנחנו נחווה איזושהי חוויה של מוות בעצם. שזה בגדול מה שחוויתי בספר. זאת אומרת, כשקראתי את הספר, הגעתי לסיומו. היו לי את כל הכלים, את כל הרמזים שדוד משאיר,
בספר כדי להבין שאהרון יצמח ויהפוך לאומן, מהבחינה הזאת עם אומנות היא טרנספורמציה. אז זה הפתרון. מצד שני חוויתי חוויה של מוות, מוות של ילד. וניסיתי לשמור על החוויה הזאת, כי בעיניי, בתוך התהליך של ההתבגרות, יש איזשהו ילד שמת, או לפחות חלקים ממנו. אני חושב שהניסיון של אהרון הוא לגדול ולשמור על הקשר עם הילד הפנימי שבתוכו. לצמוח מתוך המקרר, ויזואלית, להקפיא, כן, בתוך המקרר את הזיכרונות שלו. אז נכון שיש בזה, כמו שאת אומרת, איזשהו אלמנט של, אוקיי, מה הוא יעשה עם הזיכרונות הקפואים האלה? אבל אני חושב שהוא ייצור מהם, אני חושב שהוא יגדל, וכמו שבסרט ובספר נאמר, הוא יגיד כל בוקר, I'm playing, I'm jumping, הוא ישמור על משהו מהווה המתמשך שלו כילד מהזיכרונות האלה, ועדיין זה סיפור על ילד שמשתגע ומנסה להתאבד, מה שלא יהיה, מזה אי אפשר להתעלם. ולכן אני חושב שמה שמספר הסרט הזה במושגים שאני מנסה לעקוב אחריהם פה, זה בעצם כמה זה קשה, וכמה זה מסוכן, וכמה זה על סף תהום, הניסיון לעבור את התהליך טרנספורמציה הזה שאת מדברת עליו. תודה, איזה הקלה. אם אפשר, עוד שאלה המשכית על שאלת השפה, כי גם היום עלה פה עניין באמת מההרצאה של יעל, התחלנו עם שאלה של ייצוג ושל שפה, ואהרון הוא ילד שהשפה זה המדיום שלו. אם אתה יכול גם להגיד עוד משהו על המחשבה שלך על זה, וגם איך אתה שיחקת עם זה ככה בתוך הסרט? משהו מאוד מאוד מורכב, הסיפור עם השפה בסרט. בספר זה הרבה יותר עוצמתי. בשלב הזה של הזיכרונות, אהרון גם מתהר מילים. כל מילה שההורים שלו אמרו, הוא במשך שבוע לא אומר אותה. אסור להגיד אותה, הוא מנקה אותה. מנקה אותה מהפה שלהם. בכלל אצל דוד השפה היא סוג של גאולה, בצורה שבה הוא משתמש בשפה. היה נורא נורא קשה להעביר את זה לסרט, היו דברים שהייתי צריך לוותר עליהם. מה ששמרתי בעיקר מהנושא של השפה של אהרון, זה בעצם את הרעיון של ה-present continuous, שהוא כל כך נהנה ממנו מאנגלית, ובגלל זה גם יכלתי בקלות לשמור על השם, על הדקדוק הפנימי. כי זה הדקדוק הפנימי שלו. ניסיתי לתת לצופה כל הזמן את התחושה שאהרון יגדל להיות אומן. אם בספר זה ברור שאהרון יגדל להיות סופר, סופר גדול, בסרט לא יכלתי לשמור כל כך על הדבר הזה, באמת השתמשתי בפרזנט קונטיניוס כמשהו שבעצם נותן את הדימוי של הצורך שלו להישאר בהווה מתמשך, לא לגדול. ונאלצתי לוותר על הרבה אלמנטים שקשורים לשפה מהבחינה הזאת, למרות שזה מאוד בולט, אני חושב, בסצנה של הפולקה, הפער התרבותי, המרחק של הדורות בין ההורים לילדים בעצם, שמתבטא בשפה. אני יכולה להמשיך, אבל הייתי רוצה... כמה זמן יש? יש לנו עוד 5 דקות. תשוקים? אין לנו garbage time פה, חבר'ה. כן. It's now or. אז עוד שאלה קטנה, ותחשבו בינתיים, ויש לנו 5 דקות, אז ככה, קצת בהשאלה, אבל עדיין באותו אזור של שאלות של חשיבות של העדות במצבים טראומטיים, אני לא מדברת עכשיו על הקושי להעיד, אלא על לתת, כן, לתת עדות ושיהיה מי ששומע. ככה חשבתי שלאחות של אהרון, ליוכי, יש תפקיד מפתח, אולי בבריאותו הנפשית, אולי, כמעט אני רוצה להגיד, אפילו באמת בזה שהוא אולי יוכל להיות אומן, כן, האפשרות הזו,
שיש איזשהו מסגרת, כי היא כל הזמן דמות צופה מפרשת לו וגם ורואה, זאת אומרת היא יכולה לקרוא לדברים בשמם. ואם אולי תוכל להגיד לנו משהו, איך אתה באמת ניצבת אותה שם? קודם כל, המערכת יחסים של יוכי ושל אהרון הייתה מפתח בשבילי להיכנס לכתיבת העיבוד של הספר. כשאתה ניגש לספר כזה, שבטח רבים מכם קראתם אותו, והוא היה, בשבילי הוא היה סוג של תנ"ך, זה משהו שנורא נורא קשה לך להיכנס אליו, נורא נורא קשה לך לגעת בו. אתה מרגיש שאתה מחלל משהו בעצם זה שאתה בכלל מרשה לעצמך להוסיף איזה רפליקה לאהרון. המערכת יחסים עם האחות הייתה בעצם הכלי שלי פנימה, הדרך שלי, השביל הראשון. מאוד במידה מסוימת, לא במידה מסוימת, ממש בגלל שבמערכות יחסים, גם במערכת יחסים שלי בבית עם אחותי, זה היה סוג של אי בתוך איזושהי שערה כללית, בדיוק באותם גילאים, ושם היה את האמת, היא יכלה להגיד את האמת, היא ראתה, גם הפער הוא של 5 שנים, היא הייתה האחות המתבגרת, אני הייתי הילד שהמשפחה שלו מתפרקת, גם המשפחה שלה התפרקה, אבל היא באמת ראתה יותר ממני, והיא יכלה להגיד את הדברים, את האמת, ובאמת זה היה איזה יד שאפשר לאחז בה, וגם היא, כשהיא הייתה בת 18, נעלמה, ובאמת נסע לאמריקה להרבה שנים. זאת אומרת, הרבה אלמנטים בביוגרפיה מאוד מאוד מחוברים באיזשהו אופן. אבל גם בחינת הכתיבה, גם בכנפיים שבורות, המערכת יחסים בין האחים, היא אחד מהדברים שהרגשתי הכי קרוב אליהם ממש, ממש בטביעת אצבע של הכתיבה, בדיאלוגים, בציניות הזאת, במבט על ההורים. וזה באמת היה איזשהו גם הכלי שלי פנימה לתוך הספר. כן, חני. אני מסתכלת על המראות ולא עם הכנסת חיים בתוך המעבר. זה נורא זה יצורת מהרבה.
אני קודם כל רוצה להודות לניר, כי לפני שאני אתייחס לדברים שלך, כי אני פתאום ראיתי משהו שאני לא ראיתי כשכתבתי, שאת הסרבנות של אהרון להפוך לילד צינורי. את ההיאחזות שלו, זאת אומרת, הצינוריות והרדיואקטיביות, הרי בא לידי ביטוי מצמרר בקטע שראינו, כן? החדירה דרך כל הפתחים, דרך האף, דרך האוזניים, המקרר הריק, האלימות, האלימות הנפשית, האלימות המילולית, וההדיפה שלו, כן? עכשיו, אני ראיתי אותו כמישהו שנע בין צינוריות וילד מצבה, כן? כמו שאתה אומר, להקפיא את החלק החי, בתקווה שימצאו אותו פעם, ואז אולי הוא יוכל לעשות איזושהי אינטגרציה. יש שורה נורא מפורסמת של רילקה על אומנות, באלגיית דווינו הראשונה. הוא כותב שהיופי הוא האימה שעדיין אנחנו יכולים לשאת. וזה משפט נורא יפה של רילקה, במובן הזה שהוא מדבר באמת על הפיוז'ן של ה-life and death שנמצא באומנות, כן? ו... ככה חשבתי על זה שאתה החזקת אותו כאיזה מין ילד שכן צומח ומתפתח לכיוון של אומן, וחשבתי על הדבר הזה שבאמת הילדים שהם סרבני צינוריות, והם נעים ככה בחוסר ברירה בין צינוריות למצבתיות, לפעמים לסדיזם ופרוורסיה, לפעמים לערבוב מוחלט עם הרקע, ובאמת מה זה אומר מבחינת הטכניקה הטיפולית שלנו, כן? כי אני מאמין שכל ילד כזה מחפש אובייקט להשתלה. אני חושב שמה שאתה מתאר על האחות שלו ועל האחות שלך, זה שהיה לכם אובייקט להשתלה. כן, משהו? מה? אובייקט להשתלה פנימית, כן? זאת אומרת, מישהו, לא, אני אסביר מיד, זה מישהו שאתה יכול להחדיר אותו פנימה לתוך עצמך ולשאוב ממנו כוח, תמיכה ומשמעות פנימית. זו השתלת אובייקט, כן? הנה, הגדרתי את זה שוב. עכשיו, הטכניקות, אני חושב, הטיפוליות הן שונות. אני לא חושב שיש לנו מספיק עוד ידע וחשיבה ופיתוח, כי אנחנו אומרים, אוקיי, נוכחות, אנחנו אומרים זהירות, אנחנו אומרים הפנמה, אנחנו אומרים הזדהות, אבל בעיניי זה כללי מדי, ואולי מה שנדרש לאור הדיון שלנו היום, זה באומץ רב להתחיל לנסות, to experiment, בכל מיני סוגים של טכניקה בעבודה עם ילדים כאלה. שאנחנו נעצור פה. תודה רבה.